אז בין יום חמישי ליום שישי זה קרה. אילון מאסק הוא רשמית הבעלים של טוויטר. וזאת הזדמנות מצוינת לחזור אחורה ולהזכיר לכולנו למה הוא בכלל קנה את טוויטר, מה התוכניות הגרנדיוזיות שלו לגבי טוויטר, זה יהיה החלק הראשון של הסרטון. בחלק השני נתחיל ב... בעצם איך אני קובע לעצמי אחרי מי אני עוקב, מה הכללים שאני עוקב אחריהם, איפה אני נזהר ולמה אני נזהר, ממי מכניס לי מידע למוח, ואחרי זה... אתם ביקשתם. מיכה, איך אפשר תמיד להישאר מעודכנים, איך אפשר תמיד לדעת? זה יהיה החלק השני שבו נעבור על הרשימה, ובמקביל לעליית סרטון זה, גם הרשימה שתראו עכשיו, תעלה כשרשור בעמוד הטוויטר שלי, איפה שפשוט אתם יכולים ללחוץ על הלינקים, ללחוץ פולו ולהתקדם משם. מוכנים לזה? סרט הטוויטר הגדול. קדימה, מתחילים! אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים. אני מיכה מאמריקה שמביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה, שרק אנחנו מבינים, כל מה שתראו בסרטון הזה הוא כרגיל דעתי בלבד, הוא אינו המלצה לפעולה, אינו ייעוץ פיננסי, והאמת במקרה הזה... קחו את העצות של מי לעקוב אחרי מי לא לעקוב, אין מה להפסיד מזה, אין פה שום דבר אחר. הכל נמצא בערוץ היוטיוב שלנו, שבשעה טובה עברנו את ה-32,000, והיום אנחנו כבר עומדים על 33,000 סאבסקייברס, אז תודה רבה לכל מי שהצטרף, כל מי שהביא, חבר מביא חבר, חברה מביאה חברה, חבר מביא חברה, מה שבא לכם, הכל מעולה, וכל מי שחדש פה ועוד לא לחץ על כפתור הסאבסקרייב, הזדמנות מצוינת, זה לא עולה כלום, לוחצים על כפתור הסאבסק בגלל שעון חורף הוא יוצא בזמן הנכון או בזמן הלא נכון. החל מהראשון לחודש גם הרישום לדיסקורד שלנו נפתח מחדש למסלולי הפרימיום. דהיינו למסלולים המתקדמים שבהם יש לנו שיחות ערות ויש לנו חומרי פרימיום שאין במקומות אחרים. יש לנו סטאפים מיוחדים ובוטים והתראות. לינק בתיאור פה, בלינק לפטריון בתיאור של הסרטן אתם מוזמנים כמובן להירשם. The bird is freed אמר ב-27 לאוקטובר, אילון מאסק ב-11.49 שעון ארה״ב, שעון חוף מזרחי, ובעצם הודיע הציפור, דהיינו טוויטר, שוחררה מי שצריך את זה. ויזואלית, יש גם תמונה ויזואלית שבטח ראיתם ב-thumbnail, שבו בעצם הכלוב של הציפור, המכונה טוויטר, נפתח וזכות הדיבור או האפשרות לדבר נפתחה לכולם. אנחנו נדבר בהמשך הסרטון בחלק שעל מי אני עוקב ואחרי מי אני עוקב. מה אילון מאסק אמר למפרסמים שנייה לפני, אבל כדי שנבין בכלל למה אילון מאסק קנה את טוויטר ומה הוא מתכוון לעשות עם טוויטר בעיקר כמשתמשים, ואולי בעתיד כמשקיעים, כי טוויטר תחזור כנראה לבורסה, זאת הייתה התוכנית. דרך אגב, פה בערוץ ליווינו את התוכנית הזאת, סיפרנו עליה, שיתפנו אותה, לא היה לנו איזו הפתעה גדולה מדי שהתוכנית כמובן יצאה לפועל. אז בואו נתחיל. בעצם זו התוכנית שהוצגה למשקיעים, שבעזרתם אילון מאסק גייס כ-33 מיליארד דולר. כפי הנראה, לא היה צריך בסוף, ברגעים האחרונים, למכור מניות טזלה, לפחות נכון לזמן הקלטת סרטון זה, 30 לאוקטובר, אין לנו אינדיקציה שהוא היה צריך למכור עוד מניות טזלה, מעבר למה שהוא מכר, אלא אם נגלה את זה ביום שני, אולי שלישי במקרה הגרוע, כי הוא חייב לפרסם 48 שעות אחרי. אז בואו נתחיל. קודם כל, למי שלא מכיר, טוויטר, חברת כמובן סושיאל מידיה, אני מניח שאתם מכירים, שבעצם מאוד מאוד נפוצה בעולם העסקי, בעצם נקרא לה הפלטפורמה אולי הכי חדשותית, הכי מעניינת, הפכה להיות גם פלטפורמה שאנשים משתמשים בה לשתף רעיונות מסחר ורעיונות אחרים, מאוד מאוד נפוצה. לצד כל מה שאמרתי, זאת הפלטפורמת סושיאל מדיה עם הביצועים העסקיים. הכי גרועים מבין פלטפורמות הסושיאל מדיה. זו חברה שמעולם לא הרוויחה כסף למשקיעים שלה, זו חברה שכל הזמן הסתבכה בבעיות עם עצמה, דרכה על הרגליים של עצמה, חסמה משתמשים כאלה ואחרים. בקיצור, פלטפורמה שכנראה בין העובדה שהיא רצתה להנפיק את עצמה, לעובדה שהיא רצתה להיות גדולה, לעובדה שהיא רצתה לשמור על הדמוקרטיה, לעובדה שהיא ניסתה לקחת צעד אחד אולי רחוק מדי או קרוב מדי, כל אחד יבחר איזה... וריאציה של טוויטר הוא או היא רוצים לקחת, אבל טוויטר ללא ספק הייתה צריכה מישהו שייקח עליה בעלות. כחלק מההבנה הזאת אילון מאסק במקור, עוד לפני שהיה את כל הדיונים המשפטיים שהיו חלק ממשא ומתן, לא היו חלק ממשא ומתן, זה ממש לא משנה כי העובדה היא שהוא קנה אותה בסוף במחיר הראשוני. חלק מהסיבות שבעצם אילון מאסק לקח את החברה וקנה את כולה ולא סתם קנה חלקים ממנה, הייתה שהוא הבין שלא ניתן לעשות את כל השינויים שהוא רוצה לעשות, עוד שנייה נראה מה השינויים, בלי להחזיר אותה להיות חברה פרטית. נשאלתי ואני אענה עכשיו בהזדמנות זה, מה, למה זה משנה? קודם כל חברה פרטית לא חייבת דין וחשבון לאף אחד חוץ מלמשקיעים הק... המרכזיים שלה. חברה פרטית יש לה מעט מאוד משקיעים מרכזיים, אז ההסבר למשקיעים האלה מצטמצמת מאשר להסביר כל ריבעון לבורסה, למשקיעים, לכל אחד ואחת לעשות שיחות. היכולת להניע דברים, להניע פעולות, בלי כל היום לרפרש את מחיר המניה ולהגיד אוי, ירדה ב-10%, אוי, עלתה ב-20% וכולי, היא הרבה יותר קלה כשאתה חברה פרטית. ולכן המהלך להפוך אותה לחברה פרטית, כמובן, אני שם בצד את נושא הרגולציה, כי אני לא באמת חושב שהחברה תפסיק לנהל את עצמה ברמה, נקרא לזה, הרגולטורית-משפטית, כמו חברה ציבורית, כי בסוף הוא רוצה להחזיר אותה להיות חברה ציבורית, ולכן להוריד את הכל ולהפעיל מחדש, פשוט לפעמים דורש יותר מדי מאמץ. לפחות לדעתי, כמובן, שעל הסרטון הזה יהיו כמובן אנשים עם דעות הפוכות, אני כבר אומר לכם, שיגידו, מה פתאום, אילן קנה את זה כדי להחריב אותה, או הוא י אני מספר לכם את מה שאני מכיר, ואת הפרשה הזו עד היום ליווינו בצורה שוואלה, הכרנו את כל הדברים כמו שהם. אז בואו לפחות אה, נשתמש בדברים אה, כמו שהם. אוקיי, קודם כל היו לו תוכניות, יש לו והיו לו תוכניות מאוד גדולות לטוויטר, אני מזכיר לכולם, יצטרך לגייס משקיעים אדירים, עם הבנה, לא פראיירים בכלל. ההכנסות של טוויטר מונות כ-5 מיליארד דולר לשנה, ואילון מאסק מתכנן שעד 2028, זה אומר תוך 5-6 עד שנים. ההכנסות יכפילו את עצמם פי חמש, זה נקרא קוואנטופל. קוואנטופל, אם אתם רוצים, יש קוואדרופל ויש קוואנטופל, קוואדרופל זה פי ארבע, קוואנטופל זה פי חמש. מתכוון להכפיל את ההכנסות שלה פי חמש. אתם בטח שואלים איך, בואו נצטול פנימה ונבין איך הוא הולך לעשות את זה, איך בעצם זה הולך להיות חברה מפלצת. אז קודם כל, הוא מתחיל דווקא במה? או בדברים שהוא לא הולך להרוויח מהם. אילון מאסק בתוכנית שלו אומר, אני לא רוצה להסתמך יותר על המפרסמים. המפרסמים הם אולי יכניסו כסף ואולי טוויטר היא פלטפורמה נוחה לפרסום, אבל אני לא יכול לבנות את כל המודל שלי על בסיס המפרסמים, כי אז זה אה, מייתר את היכולת שלי בעצם לעשות מה שאני רוצה, לדאוג שהפלטפורמה תהיה פלטפורמה שיתופית, כי אז כל אחד שרוצה להביע משהו, המפרסמים יגידו מה פתאום, לי זה לא מתאים, כן מתאים. שוב, כל נושא חופש הביטוי הוא המקור לכל הרצון שלו לקנות אותה. נאהב את זה? לא נאהב את זה? זה חופש הביטוי, חופש הביטוי מורכב משתי מילים חופש, היכולת לבטא וביטוי, כמובן היכולת להוציא את זה החוצה. אז הוא מתכוון להוריד את התלות במפרסמים ב... ולהגיע למצב שזה ירד לכ-45% מהכסף שטוויטר הולכת להכניס. אבל רגע, לפני שנייה הוא אמר שהוא הולך להכפיל פי חמש, איך זה יקרה? בואו נמשיך. קודם כל, אילון מאסק רוצה שטוויטר תתחיל לשמש כפלטפורמת תשלומים. למה פלטפורמות תשלומים, מי שלא יודע, על כל סליקה של כרטיס אשראי, פלטפורמות מרוויחות כסף, ואם אנשים יראו פרסומת או משהו יימכר דרך טוויטר, ויהיה אפשר ללחוץ ולשלם דרך טוויטר, טוויטר תוכל לקחת את הנתח שלה, לא הרבה כסף, אבל הוא כן רוצה לראות 15 מיליון דולר מתחיל לזרום, ביזנס שכרגע, ב-2023, סליחה, יתחיל ב-15 מיליון דולר, ויגיע עד 2028 ל-1.3 מיליארד. דולר שייכנס מסליקה, מהיכולת לחייב או לבצע בעצם קניות ומכירות דרך טוויטר. כי אם אנשים כבר נמצאים בטוויטר ורוצים למכור את מרכולתם. קחו נגיד מישהו שמפרסם מידע חשוב בטוויטר ורוצה שאנשים יירשמו לעשות כמו פטריון. למה שיצאו החוצה לפטריון ולא פשוט יעשו את זה מטוויטר וטוויטר יקבלו את החלק שלהם? הרי אין סיבה שזה לא יקרה, בדיוק כמו שאני משתמש בפטריון. אם הייתי דמות מרכזית בטוויטר, יכול להיות שהיה שווה לעשות זה בטוויטר. יש את זה היום בטוויטר, יש דבר שנקרא סופר פולווירס ויש דבר שנקרא טוויטר בלו, זה נורא נורא בחיתולים. בהתחשב בעובדה שהחברה הזאת זו חברה ציבורית כבר אה, מעל עשר שנים, להגיד על דברים כאלה שהם בסיסיים בחיתולים, זה רק מראה את ההתנהלות של טוויטר כחברה עד עכשיו. בואו נמשיך. קודם כל הוא רוצה להגדיל את ההכנסות מכל לקוח ב... 5.39, זאת אומרת ההכנסות היום מלקוחות עומד על 24.83, הוא רוצה שזה יגדל ל-30.22. איך הוא הולך לעשות את זה? בעצם קודם כל הוא הולך להגדיל את כמות הלקוחות, או לפחות רוצה להגדיל. כשאני אומר הוא ורוצה וכולי, כמובן אילון מאסק יביא צוות שלם, או יגייס צוות שלם שינהל את טוויטר ויבנה את זה יחד איתו, הוא לא רוצה להיות מנכ"ל של החברה, למרות שכרגע הוא המנכ"ל, הוא ה-chief-tweet, הוא כל דבר שלא תרצו. רוצה להגיע למצב שבו ב-2028, טוויטר מגיעה ל-231 מיליון יוזרים. כיום היא עומדת על 217 מיליון, או עד סוף השנה היא תהיה על 217 מיליון. זאת אומרת להכפיל את כמות היוזרים פי 4 וקצת דרך 600 מיליון ב-2025. איך זה? ברגע שטוויטר תהיה פלטפורמת הסושיאל בעיניו הגדולה בעולם. כי יש לנו מודל כזה, זה נקרא פייסבוק, יש לנו מודל כזה, זה נקרא טיק טוק, יש לנו מודל כזה, זה נקרא רילס. יש לנו מודלים שעובדים, אומר אילון מאסק, אם זה כיכר העיר, אם זה המקום שאנשים נמצאים בו, להחליף דעות, להעלות רעיונות ולשתף, למה שלא יהיו 231 מיליון יוזרים? עוד הוא אומר, אני רוצה שנגיע למצב שיש לנו 104 מיליון סאבסקרייברס לשירות שנקרא X. בזמנו כשהוא העלה את זה לא ידענו בדיוק למה הוא מתכוון, היום יש לנו כבר הרבה הרבה יותר מידע. למה הכוונה? כמובן, לא ישבנו בשיחות עם אילון מאסק, אבל מי שישב בשיחות עם אילון מאסק, אילון מאסק נתן להם דוגמה. וויצ'אט הסינית, מי שעוקב אחרי הסרטונים פה יודע, דיברנו בעצם, היכולת של טוויטר להיות לא רק פלטפורמת החלפת מידע, אלא גם פלטפורמת, נקרא לזה פלטפורמת על, שדרכה יהיה אפשר לשלם חשבונות ולהתכתב ולעלות תמונות ולעשות הרבה מאוד דברים, בעצם אותו, אותה פנטזיה של פלטפורמת סושיאל מידיה שמכילה את הכל. נאהב את זה? לא זאת התוכנית של אילון מאסק להגיע ל-104 מיליון סאבסקייברס ומי שחושב אה זה לא קיים מה הוא מפ... קיים זה נקרא ווי צ'אט בסין זה קיים יש לזה מודל יצליח או לא יצליח זה כבר דיון אחר לגמרי אנחנו פה במה הוא מתכוון לעשות. אוקיי, okay, נושא כוח האדם הוא נושא מאוד מאוד משמעותי. לטוויטר נכון לנקודת זמן שהוא הציג את המספרים, כמובן מאז המנכ״ל הלך, אז המנכ״ל הכספים הלך, ואחרים הלכו, וכמובן אנשים שבכלל לא עבדו הלכו, אתם מכירים את הסיפור מסיכום שבוי חלק א', לטוויטר יש היום 11,000 עובדים. מה ש... סליחה, לטוויטר כיום יש 7,500, אילון מאסק רוצה להגיע למצב שיהיה לה 11,000, אבל הדרך להגיע ל-11,000 יתחיל דווקא ב... פיטורין, אילון מאסק רוצה להוריד את מצבת הכוח האדם בטוויטר, אפילו הוא צייץ על זה לפני כמה ימים, ודיבר על זה שיש יותר מדי מנהלים על כמות העובדים, אילון מאסק בא מ... אה, נקרא לזה מתודולוגיה, שאומרת חברה מאוד מאוד רזה, בן אדם אחד מחזיק ערוץ יוטיוב, מחזיק מצלמות, מחזיק... אה לא, זה אני, אבל לא משנה, אותו עיקרון, תחשבו, במקום שבערוץ יוטיוב יהיה בן אדם אחד שיעשה את הכל, אפשר להקים ערוץ יוטיוב עם פחות תוכן והרבה יותר אנשים, נכון? זה כנראה מה שהוא רואה למול עיניו בטוויטר, הוא אומר תראו, יש מלא מלא מנהלים על מעט מעט עובדים, הוא אומר בסוף הכסף על כוח האדם יוצא, בואו נוציא אותו על מקודדים, בואו נוציא אותו על אנשים שמשפרים את הפלטפורמה ולא על מנהלים של מנהלים, עכשיו, <עכשיו> אני לא מזלזל במנהלים, אבל בסוף בחברת פיתוח צריך מפתחים, מנהלים זה כמה מפתחים פה מחייכים לעשות, אומרים אה oh, זה מה שאני תמיד אמרתי, יש יותר מדי מנהלים אצלי בחברה, אז יפה, הדרך לשם רצופה בשחרור של הרבה מאוד אנשים, בין 25% ל-50% מהעובדים של טוויטר כנראה ילכו הביתה. ויש מצב שאת שתראו את הסרטון הזה כבר חלקם הלכו או ילכו הביתה. אני לא אומר את זה בשמחה, אני לא אומר את זה באיזה אה, התלהבות גדולה, אבל אין מה לעשות, אילון מאסק רוצה לרפא את החברה, ובח... וחלק מלרפא את החברה זה לשחרר עובדים. דבר נוסף שיקרה בחזית כוח האדם, והוא לא קשור ספציפית ל-HR, הוא יותר קשור לדרך שבה המתכנתים עובדים. כל מי שעובד פה בארגון תוכנה מכיר את זה. שמתכנת, מפתח, לא, מצ... לא מכניס קוד ישירות למערכת בפרודקשן, בלי שזה עובר הרבה מאוד בדיקות ודב-אופס וכו' וכו' וכו'. מסתבר שבטוויטר, ואת זה גילינו לא מאילון מאסק, גילינו מחושף השחיתויות, ה-wistleblower שהיה בטוויטר, בעצם לבין 50% ל-75% אחוז מהמפתחים, הייתה גישה לפרודקשן, הם היו רוצים לשנות משהו בקוד, טק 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 נכנסים ומעלים את, ה את הקוד. עכשיו כמובן אני מפשט את זה, ויכול להיות שהיו תהליכי בדיקות בדרך, והכל יכול להיות. אבל בסוף כנראה הקוד של טוויטר היה פרוץ מדי, נגיש מדי, ואפשר להרבה מאוד גורמים, לכאורה זדוניים, להשפיע. מה זה להשפיע? נדבר עוד מעט לקראת אחרי מי אני עוקב ומה הכללים שלי למי אני עוקב אחריו או אחריה, וכולי, נדבר על זה עוד מעט. אז אמרנו בגזרת כוח אדם, כמובן חלק מהמפתחים יעזבו מעצמם, כי יגידו מה, אם עד עכשיו יכולתי לעשות מה שאני רוצה? פתאום אומרים לי שאני לא יכול, אני לא נשאר. וזה בסדר, זאת אומרת יהיה פה... תהליך של החלפה, אבל תסגרו, אילון מאסק מגיע ממתודולוגיית לין, מתודולוגיה שאומרת, אין הרבה הנהלה, יש בעצם מצב שבו יש בעיקר ידיים עובדות והרבה פחות ידיים מנהלות, ראינו את זה ב-AI DAYS של טזלה, ואנחנו רואים את זה בספייסקס, ואנחנו רואים את זה בחברות של אילון מאסק. נאהב את זה? לא נאהב את זה? ככה הבן אדם עובד, זה הצעצוע שלו. ומישהו היה מוכן לעזור לו לממן את זה, אז כנראה זה מה שיקרה, לפחות אנחנו נדע, נעמוד בצד ונסתכל. כל הפעולות העסקיות האלה יביאו את טוויטר uh, תחת אילון מאסק למצב שבו יהיה לה 9.4 מיליארד דולר של פרי קשפלו, כל זה מדובר כמובן בשנים הבאות, uh, ותוך כדי היא, היא, תס, היא תגייס כסף וכולי, היא תעשה הרבה מאוד פעילויות פיננסיות שתאפשר לה uh, לנצל את הכסף הפנוי לרכישות, להשקעות, לכל מה שצריך כדי להצליח כחברה, ובעצם העסקה נחתמה ונסגרה נכון ליום שישי וטוויטר, TWTR, כבר לא קיימת יותר בשום מקום ולא ניתן לסחור בה יותר. זאת אומרת, כל מי שיחזיק מניות שלה, יקב... קיבל או יקבל 54.2 מפלטפורמת המסחר שלו או שלה, ומאותה נקודה טוויטר היא חברה פרטית, לא ניתן לסחור בה יותר. אילון מאסק כחלק מהתוכנית לכולם, גם סיפר ושיתף שהוא מתכוון להחזיר את החברה להיות חברה ציבורית, אחרי שהוא יעשה את כל הניקוי והשינוי, ייקח שנתיים, ייקח שלוש והחברה תחזור להיות חברה ציבורית, הרבה יותר חזקה, הרבה יותר גדולה, הרבה יותר משמעותית. אז זה הסיפור עם טוויטר, וזה מה שהוא מתכוון לעשות עם טוויטר. יצליח לו, לא יצליח לו. זה כבר, אני באמת באמת שלא יודע. אנחנו נהיה שם כדי לעקוב ולראות. ועכשיו לחלק השני, החלק שבטח חיכיתם לראות, אחרי מי אני עוקב, ומשהו חדש שהוספתי מאז הסרטון הקודם, כי זה סרטון שכל כמה חודשים אני מעלה, כי אני גם משנה את האנשים, אני מגלה חדשים, מוציא אנשים וכולי. מה הכללים שלי? למה העליתי מה הכללים שלי? בואו נתחיל רגע, עוד שנייה לפני אחרי מי אני עוקב, בואו נדבר על מה הכללים ולמה צריך כללים. בואו נתחיל את זה ככה. טוויטר היא בעצם פלטפורמה שכל אחת ואחת יכולים לפתוח יוזר אחד, כמה יוזרים, כמה עשרות יוזרים וכולי. אחת הבעיות המרכזיות שלנו כשאנחנו קוראים מידע, זה אם אנחנו לא יודעים מי כתב את המידע או מי העלה את המידע, אנחנו לא יודעים להגיד אם המידע נכון. עכשיו אם נקרא את אותו בן אדם, האלגוריתם של טוויטר ימשיך להפיץ לנו מידע שאותו אדם כותב, או אדם או גברת, לא משנה מה המגדר, וגם כל האנשים שצופים בדברים האלה. זאת אומרת, האלגוריתם של טוויטר יציף לנו דברים שאנחנו לכאורה נהנים לקרוא. זאת אומרת שאם התחלנו לצרוך מידע מוטעה, או מידע... שאף אחד לא יודע מאיפה הוא הגיע, או אפילו מידע ממומן, רק לא משותף איתנו שהוא ממומן. אנחנו נתחיל לחשוב שחברה מסוימת, ולא משנה איזה חברה, היא הכי טובה שיש. דרך אגב, יכול להיות שהיא הכי טובה, אבל זה לא אומר שהיא היחידה. ואז אנחנו נתחיל לשמוע עוד אנשים שחושבים שזאת החברה הכי טובה, ובמוח שלנו תיווצר, ה... נקרא לזה, ההשלמה. שזאת החברה הכי טובה, כשאני מסתכל בעולם ההשקעות, עזבו אותי בדברים אחרים שאני לא מבין בהם מספיק. בעולם ההשקעות, אם כולם יגידו לי שחברה מסוימת היא החברה הכי טובה, בשלב מסוים כשאני אסתכל על המניה שלה, מה אני אגיד? בואנה, זו מניה שבא לי לקנות, ואני אקנה אותה. אם כולם יסבירו לי שתהליך מסוים הוא תהליך הגיוני, אני בשלב מסוים אגיד לעצמי, זה תהליך הגיוני, מה רוצים ממני? ואני לא אשאל את עצמי, וזה ככה מוח שלנו עובד, זה לא אז בואו נעבור ונראה האם מה שאני אומר כרגע יש לו בכלל אחיזה במציאות, תראו, שימו לב, ככה נראית חוות בוטים. מה זה חוות בוטים? מקימים יוזרים, אבל אין בעיה להקים איזה יוזר, עוד מעט נסתכל לדוגמה על היוזר שלי, איך הוא נראה. מקימים יוזרים, ומאותה נקודה מרטוויתים אחד לשני. עכשיו, ברגע שהאנשים האלה מרטוויתים, זה מקבל תהודה, מקבל תהודה, האלגוריתם של טוויטר אומר לעצמו, או, oh, יש פה תוכן מעניין, יש פה תוכן מעניין, הוא מציף אותו ליותר אנשים, מציף אותו ליותר אנשים, תנחשו מה אנחנו רואים. בדיוק, את מה שהטלפונים המצ'וקמקים האלה בשקל וחצי רצו שנראה, למה? כי ריטוו אותם. עכשיו, זה קורה באנגלית, זה קורה בעברית, זה קורה בערבית, זה קורה בארמית, זה קורה בשוודית, זה קורה באיזה שפה שלא תרצו. פוליטיקאים משתמשים בזה, חברות משתמשות בזה, גופי השקעות משתמשים בזה, משתמשים בזה. לפחות בואו נכיר בזה שמשתמשים בזה. ואחרי שהבנתי שזה מה שקורה, אמרתי לעצמי, רגע, רגע, רגע. בואו נסתכל רגע על האקאונט שלי שכולנו נכיר ונראה, אז קודם כל זה היוזר שלי בטוויטר, מיכה נקודה סטוקס, די פשוט. יש לי שימו לב, הנדל שהוא נקרא את מיכה נקודה סטוקס, דרך אגב זה עלה אוטומטית מהאימייל, אפילו לא שיניתי, אתם רואים פה את הערוץ ביוטיוב, אתם רואים שאני עוסק באנטרטיינמנט ורקריאיישן בארצות הברית, הקמתי את הערוץ הזה באוגוסט 2020 כחלק מהערוץ. אצלי בערוץ לדוגמה לא תמצאו investment company, למה? כי אני לא גוף השקעות למשה או למוטי בננה, אבל יהיה כתוב investment company, זה אומר שאני מסתיר את הזהות שלי. עוד שנייה נדבר על אנשים בלי זהות, כי זה עוד יותר בעייתי. תחשבו על מישהו בלי זהות, איך אתם יודעים? אולי הוא גוף השקעות שרוצה לדחוף אותנו למניעה מסוימת? אולי הוא בנק השקעות שרוצה לדחוף אותנו למניעה מסוימת? ולכן אני קיבלתי החלטות עם עצמי. כל אחד יכול לבחור איזה, כל אחד ואחת כמובן יכולים לבחור איזה החלטות הם רוצים. אתם יודעים מה, שנייה לפני ההחלטות. לא סתם אילון מאסק, כשה כל כך הסכמתי איתו, כי הוא אמר, תראו, ואתם מוזמנים לעקוב אחרי אילון מאסק, אחד האנשים שנדבר עליהם עוד שנייה ששווה לעקוב, הוא אומר, תראו, אי אפשר להחזיק את טוויטר בצורה שהיא, כי אם היא כיכר העיר, אנחנו צריכים להיפטר מכל החשבונות הפיקטיביים, מהבוטים, מהאנשים שמסתירים את עצמם, הרבה מאוד פעילויות הוא רוצה לעשות כדי להימנע ממצב שבו אנשים מכניסים לנו למוח דעות לא נכונות. דרך אגב, זכותו של כל בן אדם לדעה, אבל שיעמוד מאחורי הדעה שלו, נכון אז הוא כתב את כל ולכן, בואו נחזור לפה, מה הכללים שלי, מה הדברים שאני שם אותם, בואו נאמר את זה אה, כנר לרגלי, שאני לא עוקב אחרי אנשים. בואו נתחיל קודם כל. העיקרון הראשון שלי, ואתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, כל אחד שישאל את עצמו אחרי מי הוא לוחץ פולו. הראשון הוא, אני מחפש אנשים עם ערך אמיתי. בסדר? לא איזה בולשיט פרוזה, וגם אם אני בחשבון הזה מתעסק רק בנושא מניות, מישהו שמתחיל לעלות פוליטיקה, אני מפסיק להסתכל, לא מעניין אותי. כי זה אומר שאוטומטית, אותו מפעיל של היוזר, בין אם זה בן אדם, בין אם זה גוף שמפעיל מאחוריו, רוצה להשפיע עליי פוליטית, לא מתאים לי. פוליטיקה, אני שם יוזר נפרד, לא רלוונטי למניות, זה אני, ככה אני עובד. הדבר השני, לגבי אה, אנשים עם זהות, עם פנים ברורות, עם שם פרטי, שם שיודעים מי הם. אז הדעה שלי, וככה אני עובד, מי שרק מעלה גרף, לא אכפת לי מי הוא, אני אסתכל על הגרף, יכול להיות שאני אבדוק אם הגרף נכון או לא, אבל מצידי שיהיה לוגו של סנופי, לא אכפת לי, באמת לא מפריע לי. אבל כל מי שכותב דעה או מנתח, ככה זה אצלי, או מביע דעה או מנתח נתונים, דהיינו הוא מפעיל את המוח שלו, אני רוצה לדעת מי הבן אדם, אני רוצה לדעת איפה הוא עובד, אני רוצה לדעת מי משלם לו משכורת, אני רוצה לדעת מה האינטרס, עד כדי אני רוצה את זה. למה? להחזיר אותנו לחוות השרתים? בגלל זה. כי אם אני לא יודע מי עומד מאחורי הבן אדם שמביע דעה, אז איך אני אדע אם הדעה שווה משהו או לא? יכול להיות שהוא יכתוב דברים מעניינים, עד הפעם שהוא לא יכתוב, אז הוא יכתוב דברים מעניינים עד הפעם שלא. ולכן אני מאוד מאוד נזהר, לא עוקב אחרי פרצופים שאני לא יודע מי הם, לא עוקב אחרי אנשים שאי אפשר לשמוע את קולם, ככה אני. מה לעשות, לא מאמין בדמויות באפלה, לא מאמין באילוסטרציות, ואפילו צחקתי באחד הלייבים ש אני יכול להקים יוזר, לקרוא לו איזה שם שאני רוצה, לקחת תמונה שמג'ונרטת על ידי AI, לשים פרצוף, והנה יש יוזר ואני ממציא זהות משל עצמי. כנראה אני לא הייתי עוקב אחרי עצמי אם ככה. אז זה הכללים שלי. אם אין פרצוף, אין שם אמיתי, אני לא יודע מי הבן אדם, לא ראיתי אותו, לא סיפור יהיה בו במאייסס, אמיתי אמיתי, רואה, רואה מי הבן אדם, לא עוקב. מעלים גרפיים? אין בעיה, שאלו, שאלו מה שהם רוצים. בואו נתחיל. דיברנו על אילון מאסק, נגיע אליו עוד מעט. כמובן, הראשונה שאני עוקב אחריה ואני מציע וממליץ לכולם, ופה אני יכול להמליץ לכם, אכפת לי לה, להמליץ לכם על מי לעקוב בטוויטר? ליזן סונדרס, ליזן סונדרס עובדת בצ'ארלס שוואב, היא ה-Chief Investment Strategist שם, היא עולה, והיא עולה לשידורים ב-CNBC, והיא עולה לשידורים בבלומברג, ויש לה שידורים משל עצמם, והכל גלוי והכל חשוף, והיא... כל מטרתה היא להעשיר אותנו כמשקיעים במידע ובנתונים. לא מרמה, מראה את המקורות, מראה את הדברים, ליזן סונדרס, כל ההנדלים האלה יופיעו לכם בשרשור. דרך אגב, אני רוצה לתת טיפ, אתם יודעים מה, זה הזדמנות מצוינת גם לתת טיפ לכל מי שלא מכיר. שימו לב, אם אתם, אם ההום יעבוד, אתם תוכלו לראות, בבקשה. בחלק העליון של המסך בטוויטר, אתם רואים פה את הכוכב הזה? הכוכב הזה מאפשר לכם, אם אתם לוחצים עליו בעצם, למי שלא מכיר את זה, לשנות את המצב שבו הפיד שלכם ייראה לשני חלקים. שתי אפשרויות. אפשרות אחת, אם אני משנה את זה להום, האלגוריתם של טוויטר תופס פיקוד. האלגוריתם של טוויטר מספר לי את מה שהוא חושב שנכון. אם אני משנה ל see latest Twists instead, בשנייה שמישהו העלה משהו, הנה, cnbc עלו את זה לפני חמש דקות, בום, זה עלה לי. אוקיי, זה... לא יודע איך זה קשור לליזה לליזיאן סונדרס, אבל שנייה. אז הראשונה, ליזיאן סונדרס. השנייה, ליזיאן, גם אותה אנחנו רואים פה בערוץ הרבה פעמים. קיימת, מעלה נתונים, מעלה גרפים, מעלה ניתוחים, מעלה בלוגים, אפשר לקרוא. יש מישהי, אנחנו יודעים שיש עקביות מאחורי הדמות, ראינו אותה. קיימת. הבא, הבא בתור אחריה הוא פורוס אקסנה, מי שלא יודע, משקיע, לדעתי הוא גר בהונג קונג, אם אני לא טועה, בימים אלו. אפשר לראות אותו, יש לי את ביוטיוב. הוא היה מנהל קרן השקעות, היום הוא משקיע את הכסף שלו, כן, הוא, הוא עבד בהונג קונג. בעיקר משקיע בקבוצת חברות מאוד מצומצמת שעסוקה בצמיחה. כל פעם שאני רוצה לפתוח את הראש, לקבל רעיונות על רגע איך אפשר לחתוך את הנתונים, למצוא עוד חברות מעניינות, פורוס אקסאנה, פורוס אקסאנה נותן הרבה מאוד רעיונות, גם הוא קיים, אפשר לעקוב אחריו. הבאה בתור היא לא אחרת שאתם פוגשים אותה לפחות פעם בשבוע אצלנו פה בערוץ, היא נקראת סופיה ארטה אקוסטה, סופיה ארטה אקוסטה היא פורטוגלית שגרה בהונג קונג ומעלה לפחות פעם אחת פעם בשבוע את הלינק לפרד שלה לשרשור שלה שאומר עשרת הדברים שקרו בסין השבוע, ככה אנחנו מתעדכנים כמובן, היא אורחת בבלומברג ומעלה דעות ומשמעויות ואפשר לעקוב אחריה ולקבל הרבה מאוד מידע על מה קורה בסין דרכה. אני דרך אגב, אם תשימו לב, כל האנשים שאני עוקב אחריהם הם כולם אה, אה, באנגלית, כי הם פשוט הרבה יותר קרובים למידע ואני יכול לקבל ככה אינסייט ולא אה, מקבל את התרגום של המידע, לא שיש לי בעיה עם העברית, פשוט זה יותר נוח להגיע ישירות למידע ככה. ריין דיטריך, שעבר מחברה לחברה, אה, הוא היום ה-Chief Market Strategist בקבוצה שנקראת Carson Group, הוא בעיקר, מה שהוא עושה, אז הוא מנתח נתונים, הוא מציג לנו איזה, שאנחנו עכשיו נמצאים בחמשת הימים החזקים של השנה, וכל מיני ניתוחים נוספים של מה קורה אחרי ששבוע מסוים הוא כזה, הוא פשוט אנליסט, על על על, מסתכל על המידע מלמעלה, ואנליסט גם אותו כמובן אפשר לתפוס בשידורים, לדוגמה בפוקס, לדוגמה ב... יש פה תמונות שלו, הוא גם היה ב-CNBC, ועוד ועוד, דמות קיימת, ממליץ מאוד לעקוב אחר, נותן הרבה מאוד מידע, יש לו משפחה, יש לו ילדים, אמיתי וקיים. צ'ארלי ביללו, צ'ארלי ביללו גם הוא, הוא בעצם קורא, הוא הפאונדר ו-CEO של Compound Capital Advisors, הוא משקיע, הוא יועץ, הוא כותב כל שבוע בעצם את עשרת הגרפים שהשפיעו הכי הרבה, מסתכל על המצב המקרו-כלכלי, פחות על המצב הספציפי של מניות, מנתח את השפעת עליות הריבית, השפעת מחירי הדלק, השפעת פתיחת הרזרבות, כל מיני נתונים שמאפשרים לנו להגיד, אם הסטטיסטיקה אומרת שבשנה הבאה יהיה ככה, אם הסטטיסטיקה אומרת שבעוד חודשיים הס... הסטטיסטיקה היא בסוף הנתונים והמידע, צ'רלי ביללו מוזמנים גם לעקוב אחריו. אחרון חביב לדעתי פה לפני שאנחנו מגיעים לנושא הגרפים, לא בעצם יש עוד כמה, זה קבוצת ביספוק, מי שלא עוקב, אנחנו כמובן מסתכלים על ביספוק, בסיכומים השבועיים, אתם זוכרים את האתר? שאנחנו מסתכלים בסיכומים השבועיים, איפה ביספוק, על... המניות שלנו, 17 המניות, זה אתר בספוק. הם, חוץ מהמידע היומי שהם מעלים כמובן בעמוד הבית שלהם למי שמנוי, הם גם מעלים בטוויטר הרבה מאוד אנקדוטות מאותו סיכום, שבוי, סיכום יומי שהם שולחים. כמובן, הם רוצים לעודד אנשים להגיע לה, לה, לעשות שירות, לקבל את השירות שלהם, ועדיין הם מעלים פה הרבה מאוד נתונים, בראש הקבוצה הזאת עומד היקי. בחור גם כן שמנתח הרבה מאוד נתונים, הרבה מאוד מידע ומציף, עוזר לי להעביר לכם מסרים מאוד מאוד מעניינים על מה קורה בשוק. זה ביספוק. הבאים בתור. אתם הרי מכירים את תום לי, נוט the drummer, אוהבים אותו, לא אוהבים אותו, אי אפשר כמובן להתחמק מהניתוחים שלו שאומרים, זה מה שהולך לקרות, זה מה שקרה, וכמובן יש פה כל כך הרבה אנשים שמחכים לסוף השנה כדי להגיד לתום לי, תאכל את הכובע, אז כדי שתוכלו להגיד לו את זה, כדאי שתעקבו אחריו, כדי שפחות תוכלו להגיד לו eat the hat, או תאכל את הכובע, אתם מוזמנים, כמובן תום לי היה פה בערוץ, אתם מוזמנים לעקוב אחריו, ועכשיו אנחנו מגיעים לגזרת הניתוח הטכני. בגזרת הניתוח הטכני או הגרפים, אי אפשר שלא להתחיל עם הלן מייזלר. מי שלא, מייזלר, למה מייזלר אני כל פעם? מייזלר, היא משלנו. מי אז כמובן יש פה את הבריסקט שהיא הכינה, אבל אחד הדברים היותר יפים שהיא מעלה, זה העובדה שהיא עדיין, גם כשהיא מדפיסה את הגרפים, היא מציירת קווים עם טוש. כן, כן, תאמינו או לא, היא מציירת קווים עם טוש, לא במקרה הזה, אבל יש לה פה כל מיני דפים מילימטריים, אני אמצא את הדף המילימטרי, שהיא בעצם מנתחת גרפים בצורה מאוד מאוד פשוטה, מס על ניתוחים מזווית כזאת או אחרת ומאפשרת לכולנו רגע לקחת צעד אחורה עם מישהו שהוא סופר סופר מבין וללמוד מה היא עושה ואיך היא עושה. כמובן, אישה מאוד מאוד חמודה, אתם מוזמנים לעקוב אחריה, לראות מה היא עושה. זאת הלן מייסלר, מייזלר, מייזלר, נו, מי זה מייזלר? אייץ' אה, מייזלר, זאת הלן מייזלר. ממשיכים. איך לא קרטר, ברקסטון, וורף. אתם מוזמנים כמובן לעקוב אחריו, שמעלה את האנקדוטות אולי הכי לוהטות. מהמיילים היומיים ומהשיחה היומית שהוא עושה, אורח קבוע ב-CNBC, הנה ליד שרה ביום שישי, משתתף פאנליסט קבוע, וגם פה בערוץ, למי שלא ראה, היה סרטון נפלא איתו, ביום רביעי, שיחה עם מאסטר הגרפים, קרטר ברקסטון וורף, לפעמים הוא מוריד לי... אה, אה, דפיקות לב, כשהוא אומר שלדעתו טזלה צריכה לרדת, או ביטקוין צריך לעלות וכולי, אבל מנתח גרפים עם המון המון ניסיון, שכן, אפשר לקבל ממנו כל רעיונות ולשאול את עצמנו, רגע, יכול להיות שמה שהוא רואה אני פספסתי? זה קרטר ברקסטון וורת', אתם מוזמנים לעקוב, גם אחריו, הוא כמובן הבעלים של וורת' צ'ארטינג. שימו לב עד עכשיו כל מי שזה, או שראית, אני אישית ראיתי את הפרצופים של כולם, כולם קיימים, דמויות אמיתיות לחלוטין, לא שמות שהמציאו, אמיתי, ראיתי אותם. אולי את הלן מייזלר לא הראיתי לכם תמונה שלה, אבל אם תתאמצו אפשר לראות גם תמונה שלה. והבא בתור הוא מרק ניוטון. מרק ניוטון הוא המנתח הטכני של תום לי, נוט דה דראמר. גם מרק ניוטון מעלה את הנתונים שלו, את הניתוחים שלו, גם מרק אה, ניוטון עולה לשיחות ב-CNBC ובבלומברג. מרק ניוטון, בשונה מקרטר וורף, הניתוח הטכני שלו הוא אחר, הוא הרבה יותר... משתמש בכלים נרחבים, קרטר וורף עובד בכלים פשוטים, כמו שראיתם, קייבמנט דרוינגס, מרק ניוטון עובד עם הרבה יותר כלים, הוא עובד עם דה מרק אינדיקטורס, והוא מסתכל על כל מיני אקזוסטשן, ופשוט ניתוחים אחרים, הסתכלות אחרת, לפעמים הם אומרים את אותו דבר, ולפעמים שונה, לפעמים הזווית הסתכלות היא אותו דבר, ולפעמים שונה, ולכן מרק ניוטון, CMT, עוקב אחריו. הבא בתור הוא ידידי, חברי תמיר, כן, כן, אה, שהיה בכנס, שותף והכל. אתם מוזמנים לעקוב אחרי פיבונאצ'י טריידרס, מעלה פה הרבה מאוד גרפים. בזמן האחרון גם הקים ערוץ יוטיוב שאתם מוזמנים לעקוב אחריו, פיבונאצ'י טריידרס, יש לינק כמובן פה, שהוא מעלה כל פעם איפה יש התנגדויות, ו, ופריצות, וכלים, והרבה מאוד דברים אתם מוזמנים, ואני אגלה לכם סוד, הרבה פעמים כשמבקשים בלייבים מניות, ואני לא מספיק להתייחס אליהם, לפעמים, לפעמים, אל תגלו לאף אחד, תמיר מעלה אותם פה בטוויטר ואתם יכולים לעקוב אחריו. אז תעקבו אחריו גם פה, וגם ביוטיוב, הנה יש לו ערוץ, והוא מעלה שם הרבה מאוד ניתוחים יומיים, שבועיים, מה שאתם לא רוצים, תעקבו, והוא מעלה עוד מעט יותר וידאוים ממני, זה כבר נהיה באמת בעייתי. תמיר, תירגע, מה זה כל הוידאוים האלה, אז אתם מוזמנים לעקוב אחרי תמיר גם כן. שוב, בן אדם אמיתי, פנים אמיתיות. טזלה פאנס, החלק הבא הוא בשבילכם. אילון מאסק, אם יש מישהו פה שחושב לא לעקוב אחרי אילון מאסק, אתם מפספסים את כל האקשן, גם אם אתם לא סובלים את הבן אדם, או גם אם אתם אוהבים את הבן אדם. לא יכול להיות שאתם לא עוקבים אחרי אילון מאסק, לא יכול להיות שלא תגלו שהם בנו בעצם את המודל Y ה-20 אלף בגיגה טקסס. לא יכול להיות שלא תדעו שביום שישי אילון מאסק קיבל מייל אוטומטי מטוויטר, שאומר לו אילון, ברוך הבא לחברה. ועכשיו, הנה הלומדה שאתה צריך לעבור עליה. <laughs> אז אילון מאסק, שהוא הבעלים, עכשיו הוא גם המנכ״ל, הצ'יפ טוויט, קיבל מייל אוטומטי, שאומר לו, ברוך הבא לטוויטר, יש לך 30 יום לסיים את ההיכרות עם החברה. <laughs> תאהבו אותו, לא תאהבו אותו. הכל על השולחן אצל אילון מאסק, ורוב האנשים שחושבים שהוא מנסה לתחמן, אם תבדקו, רוב הפעמים שהוא לא באמת תחמן, אלא אמר את האמת, שלא תמיד, תמיד נעימה לנו לשמוע. זה אילון מאסק, אתם מוזמנים כמובן לעקוב אחריו. הב� זה ג'יימס סטפנסון מהטוויטר הנדל I cannot enough שמעלה את אותם אילוסטרציות וגרפים סופר מרתקים על הגדילה של טסלה, הצמיחה של טסלה, ניתוח הנתונים של טסלה, מה שאתם לא רוצים אתם מוזמנים, כמובן זה אמרתי לטסלה פאנס, יש לכם פה אוסף של מידע, עוד שניים שקשורים זה כמובן גרי בלק ורוס גרבר, גרי בלק למי שלא יודע יש לו קרן. הבאת תעודת סל בשם FFD, לא זוכר את האות הרביעית, והוא, אני מאוד אוהב לעקוב אחריו, פחות כי הוא טזלה בול, אלא יותר כי הוא יודע לספר את הסיפור מהצד של המוסדיים. כשהוא בא ואומר, חבר'ה, שימו לב, החשיפה של המוסדיים לטזלה היא מאוד מאוד נמוכה, איפה הוא כתב את זה? רגע. היא מאוד מאוד נמוכה, נו, איפה אני אמצא את זה? הוא כתב את זה בוודאות, אני אומר לכם. הנה, אך לא זה התזלה זה, נו, לא משנה, כתב את זה איפשהו בסוף השבוע, אני כבר לא זוכר מרוב קריאה, אז כשהוא אומר, זה כי הוא מסתכל מזוויות שאנחנו לא מכירים, כי מה אני, אני לא הייתי אף פעם האג' פאנד, מאיפה אני יודע מה החשיפה? ולכן גרי בלק מאוד מעניין לעקוב אחריו, ורוס גרבר הרבה יותר ווקאלי, הרבה יותר, אה, נקרא לזה, קשקשן, מי שלא יודע, עובד עם אייל, כמובן, היה גם פה בערוץ, מעלה הרבה מאוד דברים, מביע יותר דעות ויותר משמעויות, והנה הבחור שכמובן פוטר. סלש מעולם לא היה בטוויטר ועוד ועוד. בקיצור, אתם מוזמנים לעקוב ובמקרה קפץ uh, הסרטון עם אנדרו קרפתי. אם אתם מפתחים או אוהבים תוכנה, תחפשו את הסרטון הזה עם אנדרו קרפתי, uh, סרטון מטורף. ממשיכים. אתם רוצים להתעדכן מי מדווח? ארנינגס וויספרס ייתן לכם, הלוכשים לדיווחים, ייתן לכם כל שבוע את הטבלה שאני מציג לכם. כן, שמעתם את זה כבר, את הטבלה הזאת, תעקבו, פשוט uh, ככה תוכלו להוריד אותה למחשב. Uh, ולדעת תמיד מי מדווח, מה מדווח, כמובן הם מעלים גם כל יום בטוויטר שלהם פה uh, כל מיני סטאפים, איך כל חברה נכנסת לדיווח התוצאות. אני, לא, אני מודה, לא השתמשתי בסטאפים שלהם, כי אני לא יודע מה איכותם, אבל אני כן יודע להגיד שהטבלה שהם שמים פה איכותה מצוינת, כי כל החברות האלה באמת מדווחות. אז זה אפרופו אנשים בלי פנים, שאני עוקב אחריהם, אבל בזהירות רבה. הבא בתור הוא כמובן אה, בנדאי נמקו, שאתם יכולים לראות אותו פה, הוא קצת דומה, אם אני אגדל זקן, יכול להיות שהוא הוא קצת דומה לי, וזה אותו אדם נפלא, שבעצם התחיל לספק את השירותים של יצירת מה שנקרא income statements בצורה קלה לקריאה, מה שראינו בסרטון של יום שבת, אז גם אמרתי לכם את זה אז ואני אומר את זה שוב. מוזמנים לעקוב אחריו, מוזמנים לראות את כל הדברים שהוא עושה, אני לפעמים יתרגם מפה ולפעמים לא, אבל באמת שאתם מוזמנים. אחלה טוויטר הנדל, נקרא אקונומי אפ, מוזמנים לעקוב אחריו, והאנשים שמפרסמים גרפים והכל אצלהם בעירבון מוגבל. הראשון הוא The Daily Shot, טוויטר הנדל נקרא את סובר לוק, מסתכלים הרבה פעמים על נושא האינפלציה, על נושא הקוביד, למה אני אומר בעירבון מוגבל? כי שוב, כשיש פה לוגו, עירבון מוגבל, אז כן הנתונים הם אמיתיים, רק תזכרו שכשהם מעלים נתון מסוים תשאלו אצלכם רגע, למה הם דווקא מעלים את הגרף הזה ולא גרף אחר, אבל ללא ספק כשהם מעלים ש-Pending Home Sales are crashing and houses demand is deteriorating, מילים אחרות, ההצעות לקניית בתים בירידה וזה נתונים שמגיעים מ-Redfin, אני הרבה יותר מסתמך על נתונים שהם מעלים, אבל כמובן הכל הכל בעירבון מוגבל. ואחרון אחרון חביב, כמובן יש כבר סרטונים כאלה שהבאתי הרבה מאוד אנשים, אז uh, זה הכל מצטרף. איך אפשר בלי הדמות אולי הכי ציורית בתקופה האחרונה, הלו גורגבין, אני בטוח שאריק, אחד הצופים, חיכה שאני אדבר על גורגבין, זה גורגבין, אחד הדמויות אולי הכי ציוריות בתקופה האחרונה, יש לו כל פעם שאני עושה לייב, שמעתי את זה פעם באוזן כדי לוודא שהבן אדם אמיתי וקיים. הוא עושה ספייסס בטוויטר, מי שלא יודע, ספייסס זה כמו חדר אירוח שאפשר לדבר וכולי, אז הדמות קיימת, אמיתית. והוא, בוא נגיד זה ככה, הוא הילד הרע של ההשקעות, לטובתנו, לא הילד הרע הזה. הוא מעלה כל מיני, רגע, בואו נראה אם הורידו לו את זה מסוף השבוע, לא. הוא מעלה לדוגמה את כל המחקרים. שמעלים גולדמן זאקס, פי מורגן, מורגן סנלי, ברקליז וכו' וכו', מעלה אותם בלינק וחוסמים אותו ומעלים, קיצור, הוא לא עושה משהו פלילי, אבל הוא גורגבין כזה, הוא חמוד, הוא טיפוס חמוד, תעקוב אחריו, מספק הרבה מאוד הנאה ומידע, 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 הרבה פעמים הוא מעלה פה מידע בריל טיים, בזמן אמת, ושווה לעקוב אחריו, והאתר האחרון שלא העליתי אותו ואני אעלה אותו כי הוא חדש יחסית שאני התחלתי לעקוב אחריו, נקרא סקווק ניוז, איפה סקווק ניוז, סק News, בואו אני אעלה אותו מהדיסקורד פשוט, אתם תראו אותו, רק שנייה. יש לנו פה בדיד, סקווק, נכון, נקרא סקווק, בואו נעלה אותו. סקווק, גם מספק מידע בטווחי זמן מאוד מאוד מהירים, הרבה מאוד פיד של חדשות, הרבה מאוד דברים שקורים, אתם יכולים לקבל עדכונים, אם זה מעניין אתכם, אם זה... מעסיק אתכם, וכמובן הנה, לדוגמה הם עושים ריטוויט uh, לקרל קנטיניה, שגם עליו אני עוקב, אבל לא העליתי אותו הפעם לסרטון LiveSquak, אתם מוזמנים גם לעקוב אחריו. אז uh, זה מה שאני אספר לכם, זה מי שאני עוקב. אני קבעתי לעצמי כללים, תקבעו לעצמכם כללים, ואל תהיו תמימים. בסוף, אם אתם לא יודעים מאחורי מי עומד כל יוזר, זה יכול להיות בוט פארם, זה יכול להיות investment company, וזה גם יכול להיות investment bank. שלא יזדהו מהם, לא יספרו מהם, ורק יסבירו לכם שכולם טועים חוץ מהם. אז כרגיל חברים, אני ממש מקווה שנהניתם. השרשור הזה, מיד כשהסרטון יעלה, יעלה בטוויטר, ותוכלו פשוט לקחת, ללחוץ על כל אחד, לעשות פולו, ולעקוב אחריהם. אם תסמנו שם את הפעמון, גם תוכלו לקבל התראות כל פעם שמעלים, אבל זה כבר יותר מדי, אל תגזימו. זה באמת יציף לכם את הטלפון. אז אם נהניתם, אני ממש אשמח, תפרגנו בלייק, כמובן, תשתפו, תעבירו ו... עד הווידאו הבא, עד הזה, שימו לב שבארצות הברית הרבה מאוד אנשים גלויים לחלוטין, לפני שאני מסיים את זה, גלויים לחלוטין, לא מסתתרים. עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא, יאללה ביי.